בסתא דשמיא, אנחנו בעדים המרום, הגענו לעמוד סמך וב. אנחנו באמצע ייחוד הגן, והרמח"ל מפרש לנו את סוד הכלי הזין, שבעצם הם המאפשרים לא רק להיכנס לתוך הגן, אלא להמשיך את האורות, שהם בעצם החידושים, החידושים של ההידרה, של החוכמה העליונה, כמובן שלא באים מן האוויר של העולם הזה, אלא שבאים ישם מן האוויר של הגן עדן. ואחזור לענייננו, כאן עכשיו הוא אחרי שדיבר על הזהירות הזאת של שהוא לא פורס כסמלה, וגם אתה חושב שאתה תופס את הדברים, אז הוא חוזר עוד לבירור של של המלחמה. גם שאנחנו יודעים כבר שהמהות המלחמה בעצמה היא להעביר את הסתרה אחרה, אבל צריך להבדיל בין המלחמת יחיד ומלחמת רבים. מה הכוונה? מלחמת חובה או מלחמת מצווה? וחזור אלינו, דע כי בית מלחמות יש אחת מלחמת יחיד, והיא מלחמת חובה, זה מה שנקרא מלחמת חובה, ואחת מלחמת רבים, צריך לדעת באמת למה הוא קורא לזה מלחמת רבים, כן, מלחמת רבים, והיא מלחמת מצווה. יש מלחמה שחייבים לעשות, זה מלחמת עמלק, כמו שנראה. זו מלחמה יחידה ש... מה זה מלחמה יחידה? אני לא מדבר על הכיבוש הארץ, אלא המלחמה שחייבים לעשות, שהתורה מזכירה ולהילחם בעמלק מדור דור, זה נקרא מלחמת חובה. יש מלחמת מצווה, זה כמו... לא חובה, אבל אם תעשה את זה, זה מצווה, זה כמו חסידות. כן, חסידות, כן? כי מי שירצה להשיג דבר אמת בתורה, צריך שילחם עם הסתרה אחרא. וכאן זו נקודה גדולה מאוד. כלומר, שאי אפשר להגיע לנקודת אמת בתורה בלי המלחמה. למה? צריך שילחם מסע שיהיה מסתמת. וזה חובה על כל אחד. להעביר עמלק מן העולם שהוא הסותם. ולכן זה נקרא מלחמת יחיד. מלחמת יחיד הכוונה, מלחמת של, יכול להיות שהיא גם רומז על הייחוד, על האחד, על הקדוש ברוך הוא, אבל זו מלחמה שנוגעת לכל אחד ואחד. אדם חייב לעשות מלחמת עמלק. ומלחמת עמלק זה להוציא את הספק. זה לברר את האמת. וכל אדם יש לו עניין לברר את האמת. יש לכל אדם הסיתום שלו. ויכול להיות שזה כל המהות שלו מתגלית רק על ידי הסילוק של הקליפה הזאת שנקראת עמלק. אבל מלחמה יותר חזקה מאוד היא מלחמת רבים. כלומר, כאן זה לא עסק פרטי, אתה לא מסלק את הקליפה הסותמת לך את האמת. וכל אדם שרוצה להשיג משהו בתורה, בהבנה, בהשגה, הוא זקוק למלחמה הזאת. לכן עמלק הוא בא לפני מתן תורה. עמלק זה לא רק עניין של, לפי הפשט, בפרשת כי תצא למלחמה, אז אחרי שבניח לך גמרו מכל אויביך מסביב, כמה סיימת את כל המלחמות, אז אתה מלחמת עם ירדן, עם סוריה, עם מצרים, עכשיו נשאל לך חמאס, זה עמלק. זאת אומרת, זו מלחמה אחרונה. אז לפי הפשט, עמלק, הוא לא אומר לך תעשה מיד מלחמת עמלק, אלא אחרי שהוא הניח לך מסביב, כלומר, האויבים שמסביב, הם שמפריעים לך, כבר חיסלת אותם, והוא נתן לך את האפשרות להתיישב בארץ. עכשיו תקום למלחמה עם עמלק. מלחמת עמלק לכאורה היא באה בסוף. זה מלחמה, אבל באמת, עוד פעם, ספר דברים הוא ספר של, כמו שכותב הרמב"ן, לכובשי הארץ. הוא ניתן לכובשי הארץ, כלומר לאלו שכובשים את הארץ, ואז מבינים את העמלק ביחס לארץ ישראל. וגם
ראינו זה בשאול, צריך להמליך מלך, ואחר כך את המצווה הראשונה, מיד לעשות מלחמת עמלק, ואחר כך לבנות את המקדש. אבל באמת, באמת, מי שמתבונן טוב בסוד עמלק, יש עניין של עמלק, כמו שרמח"ל מסביר בקדש המסירות, וזכר עמלק. ועניין של זכר עמלק, זה לא עמלק. אז כי תצא, מדבר על עמלק. אבל כתוב זאת זיכרון, וכאן במלחמה הגדולה שיש לנו לעשות באמת, המלחמה הגדולה היא לכל אחד ואחד, זאת אומרת, אף אחד לא פטור עם מלחמה זו. המלחמה הזו היא לכאורה כדי שאדם יסלק את הספק, את הקליפה שסותמת לו. אז אף אחד לא מגיע לאמת של התורה אם לא יעשה את המלחמה הזאת. אם אין מלחמה, אין השגה של האמת. לכן אנחנו רואים את רבי שמעון בר יוחאי מזמין אותם למלחמה. והמלחמה הזאת היא מלחמת עמלק. זה מלחמת יחיד. עכשיו, וזה נקרא מלחמת יחיד, מלחמת חובה. מלחמת רבים, הוא סוד ברזל בברזל יחד. כלומר, כאן זה מלחמה מסוג אחר, כי הלוחם יחיד, הוא צריך צריך להעביר עשה המתאחזת בו לסתום. אדם שעושה מלחמת יחיד, בסך הכל הוא צריך לסלק את הסתרי החרא שמפריעה לו כדי להבין, להשיג את האמת. אבל פה מלחמת רבי, הוא צריך לעשות מלחמה גם עבור אנשים של תל אביב, של טירת הכרמל, של כל עם ישראל. זה מלחמת רבים. הלוחמים ברבים, כל אחד יש לו להביא את הרבים מתחזית בחברו. כלומר, זה לא עניין שלך בלבד. גם אצלם, לכן זה מלחמה יותר גדולה. וכל זה נכלל במה ש אמרנו, שאמרו זל, לא יבושו כי ידברו את אויבים בשער. אפילו אב ובנו, כלומר מה שאמרו בקידושין, אפילו אב ובנו נעשים אויבים זה לזה. אמר רבי חייא, ברבה לא זזים משם עד שנעשים אוהבים. וזו ממש, הנה המלחמה הזאת, שכאן היא המלחמה של הכלל. וסודה הוכיחת הוכיחת עמיתך, והוא עניין אוהב את התוכחות. זאת אומרת שגם זה בסוף כאילו אדם נופל ונמצא באמת שהוא לא צודק בראייה שלו, אבל המלחמה הזאת היא גם עוזרת לו. כלומר, אם מקבל באהבה את התוכחה, דהיינו את הצלחה של השני, אז ודאי שיש לו חלק גם בזה, בהצלחה הזאת של הסילוק, של הסתרה האחרה, של הכלל. וכידוע, זה אחד מקניינים של התורה, היא אוהד התוכחות. ואם לא, אז אין קניין של התורה. כי בראות אחד מבני המטיפת העומדי למעלה, סיתום הנסתם במי שמעמיד המאור במקומו, שהוא בעל הלכה, ימשיך אליו בכוח ובגבורה. כלומר, תעזור לו. כלומר, וזה בעצם, זה דרך האמיתית של הלימוד. לעזור לו כדי, יש בעל הלכה, כן? הוא בעל הלכה. אבל יש לו בכל זאת סיתום, הוא לא, יש דבר אחד שמקשים עליו. אז השני, הוא צריך להמשיך לו את האורות בגבורה. כדי להעביר, מעבירות את הסיתום. ואם יש בקורה ובעל הלכה, ימציא אליו המגן. אם יש קורה ובעל הלכה, ימציא אליו המגן, בסודו ג' פעמים אל, זה לא גימטריה של מגן, והוא אור של חסד. ואז מתקבל את הערה הבאה בזה החסד, ונקרא שמסתלק בשלום ומתלהב בכוח, ונכלל במנוחה, ועשית אחלה הולכת. כי כבר שמעת איך הכל התלעטו את האורות. השכינה היא
כלי הזין, לפי מה שמקבלת. כלומר, השכינה בעצמה היא בסוד הכלי הזין, או חרב, או כרתה וכו'. לפי האור שמקבלת, אז היא הופכת לכלי זה או כלי אחר. ונמצא שהמשיך המקשה הוא השכינה בסוד הזין, והיא תגיע אל המקום ההלכה. ומתלהטות, אור באור, בכוח הנשמות, הן מצטרפות לצורך העבודה, יצא התיקון. וכאן הוא מצא באמת בעדרה. בעדרה זה לא מדובר כאן בעניין של פרטי. הכוונה שיש להעמיד משהו. ומי שקרא את העדרה פעם אחת בחיים שלו, אז הוא רואה בעצם שיש כאן בניין כללי, שבונים בעצמם משנה. בונים כולם אותה ברייתא. זאת אומרת, כמו שנראה, רבי אלעזר דורש את זה, אחד דורש את זה, ואחד ממשיך את הדרשה. ואף על פי שנראים אולי סותרים את דבריהם, אבל בעצם ביחד עושים הריגה אחת. הגם שבאמת, אולי בגמרא אנחנו לא רואים את זה, אבל מי שמכיר את דרך ההיגיון של הרמח"ל, דרך הלימוד דרך תבונות בגמרא, אז הוא מדבר על המבנה של הסוגיה. ואז באמת, מהקצה לקצה הכל קשור. אנחנו לא תמיד רואים מהלך אחד, אלא אחר כך באים הראשונים, בהלכה אני מתכוון, בש"ס, באים ראשונים, ואז דנים, ואז זה הלכה כמו אחד, וכאילו השני נדחה, נזרק אפילו. לפעמים כן, הוא עזר מי שלומד טוב, מי ששמע את כל דרך הלימוד, אז באמת אחד עוזר לשני. אחד גם אם מפריך, גם אם מקשה עליו, וגם אם נראה בקצה השני, כלומר שיטה אחרת בכלל. וזה בעוונות הרבים היום, גם בקבלה, יש כאלה שרואים סתירות במלכו בעצמו. כמה פעם אחת אומר שמעתי ככה, פעם אחת שמעתי ככה, ופעם אחת שמעתי ככה. וזה לא בתיאוריה, אפילו בכוונות, הכוונה אפילו בהלכה למעשה. אז איך מכוונים? ככה או ככה או איך אפשר? אז באמת, רוב המפרשים מדברים על ערכים. כביכול זה, אנחנו מדברים בערך זה, מדברים בערך זה, הוא מדבר בערך זה, כלומר, תלו באיזה מימד אנחנו נמצאים, וכולם אמת. יש כאלה גם כן בגמרא שמסבכים את עצמם, ואז אומרים, טוב, תשמע, האמת אין מחלוקת. אין באמת מחלוקת. מה זה אין באמת מחלוקת? זה שחור וזה לבן, מה זה הסיפור? אחד אומר את ההפך של השני. במיוחד כשמגיעים אל ההלכה, יש בישול, הבישול בלח או אין בישול, הבישול בלח? נקודה. אז אם כן, אז מותר. אם יש בישול אחר בישול, אז אסור. אין בישול אחר בישול בלח, אז מותר. דבר שהתבשל, זהו, התבשל, התבשל. אמנם אצלנו אנחנו רואים זה שחור לבן, או כן, או מותר, או אסור. אז לפי אחד אתה עובר, ולפי השני אתה לא עובר. לא, זה מותר, לך תחילה. ולא רק בדיעבד, וצריך ספקה וכו'. כמו שעושים הפשטנים, הכוונה בהלכה, יש כמה אפשרויות הכוונה להתיר, כמו רבנו תם, למצב כזה, לתינוק וכו', שחלה. סתם אני לוקח דוגמה בהלכה, אבל בקבלה זה לא הולך ככה, זה לא הולך בצורה הזו. צריך להסתכל, הכל אחד. אז היות שרוב המפרשים באמת הם לא למדו הרמח"ל, אני אומר, לא למדו את הכללים, אלא הם כללים. יש להם רק פרטים. יש כמה גדולים שניסו לעשות כללים מתוך ההגדרות. הרמ"ק הוא הראשון שהתחיל לעשות, אני אדבר לפני הארי, שהקבלה הייתה למשל בזוהר, ואתה הולך למקום למקום, וכל כך הגדרות, ואתה לא יודע מה כלל, מה פרט פה. אז לא עסקו בכללים. עץ חיים זה לא ספר של כללים. הגם שיש פרק על הכללים, ואחר כך יש ספר שנקרא ספר הקדמות, ואחר כך יש ספר של ועוד ספר, ועוד ספר, ועוד ספר, אבל לא מצליחים לעשות, זהו, זה כמו שיטה מקובצת, אבל לא עושים ממש ספר כללים. כלל הלב, כלל בית, כלל גימל, זה קשה מאוד.
היה אחד, מר איריגס, שבעל שומר אמונים, כתב ספר גם כן של כללים, בעל שומר אמונים הקדמון, בדורו של הרמח"ל, הוא בן גילו של מרי בסן, של רבו של הרמח"ל. אז הוא טען כמה טענות על הרמח"ל וכו', הוא שמע את הלשון הרע מפה ומשם. בקיצור, הלכה למעשה רבו מרי בסן שלח לו את הכללים של הרמח"ל, לדון בהם, הכוונה תסתכל מי האיש, איך אני אסתכל, אתה תשלח משהו, אז שלח לו, זה לא הספר של הרמח"ל, גם לא יודעים איזה כללים שלח לו האמת, יש כמה ספר כללים של הרמח"ל. אבל בקיצור, אמר לו, לא, לא, לא מצאתי, לא ראיתי חידושים. רוב הדברים כבר כתבתי אותם וכתבו אותם הראשונים, או מהרמק, או מתוך האוצרות חיים, והדברים כבר מפורסמים. הרמח"ל שצעיר, אמר לי, איריגס, הוא כבר אדם מבוגר וכו', בכבוד גדול, אמר לו, לעניות דעתי הוא לא ירד לסוף, לעומק הכללים, לא ירד לסוף דעת, לסוף דעתם של הכללים. שהרי אם היו ירד לסוף דעתם, היה רואה שכל הקושות כולם נופלות. ואני צריך לתרס את בכלל את הקושות, היות שכשיש לך כלל, אין לך קושיה. כשאתה מכיר את הכלל, כשאין לך את הכלל, יש לך קושיה. הדרך זה אמרו גם כן, אמר יש לקיש, אם אתה רוצה, אצל אם אתה רואה מלחמתיו של תורה, אלא אצל מי שמשנתו סדורה בפיו. כלומר, המשנה זה הכלל, באופן כללי, כן. המשנה, ברייתא, זה כלל. אז מי שאין לו משניות, הוא לא מכיר את המשניות, אז הוא צריך לשבור את השיניים כדי לפרש את עצמו. מה שאין כן, מי שמשנתו זה בפיו, אז הוא זורם. הוא לא, הוא מקשה על כל דבר וכו'. ברוך אתה, אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נדבר. למות דעתי, כללות האילן של הרמח"ל, יכול להיות הוא המשנה, למה הוא קרא להם עשרה פרקי משנה. אומנם זה לא מסתדר לפי הזמנים, כן, לפי התאריכים. וכבר אחד מהחוקרים, מאיר בניהו, הוא כתב שזה, באמת, זה לא הספר הזה, בגלל שאני נכתב אחר כך, אחרי המכתב הזה. יכול להיות שגם הרמח"ל הוא הכללים פשטו צורה, לבשו צורה, ו... נחזור לענייננו. העניין של הלימוד הזה, של הקבלה, הוא צריך להיות באמת כמו צוותא. בעל הלכה, אם יש לו הערה של החסד, אז הוא ממשיך את המגן. מגן זה חסד, אל, שם אל זה חסד. אבל אם לא, הוא לא נמשך לו הערה. אז יש לו סיתום. אתה בגבורה עכשיו, אתה בא בגבורה. השני, הוא לא בא בחסד. הוא צריך עכשיו לעשות מלחמה. אבל גם המלחמה הזאת, גם הגבורה הזאת, היא באה לסלק את הספק, היא באה לסלק את ה... זה מלחמת רבים. יכול להיות שאם הייתה לנו הלכה ברורה, משנה ברורה, טוב, כל הספרים האלה כבר נכתבו, כן? אבל אני מתכוון על פי הסוד ועל פי הפשט ועל פי ה... עם ישראל היה מאוחד. והיות באמת שאין, הרמב״ם הוא חשב על ידי מורה נבוכים שהטעמים שייתן, שיביא, יקרבו את האפיקורסים. מורה נבוכים זה לא ספר הלכה, הרמח"ל כתב ספר עדה חזקה בהלכה. המורה נבוכים זה לענות, זה המלחמה, הוא עשה מלחמת השם. מלחמת השם זה מלחמת עמלק של הכפירה, נגד הכפירה. ואם באמת המלחמה הזאת הייתה מצליחה, אז זהו, אז היה סותם פי כל המקטרגים, וכולם היו אוהבים ורוצים ורוטפים, והיו מעמידים בתי משפט כדי לקיים את המצוות של השם. אבל היות שהשם נדחה כביכול, ונשאר הבחינה של בן אדם לחברו, טוב שזה כולם צריכים את זה, אם לא איש את הכי בלאו, אבל המלחמה האמיתית, היא מלחמת השם, מלחמת עמלק, שהוא בא לבטל את השם. ובאמונת הרבים, הדבר הזה הצליח. הצליח בכל הפילוסופיה הגרמנית, במיוחד הגרמנים והצרפתים, כן? אלו באמת
בהכחשה הזאת, שזהו, אין אלוקים. ביום הנבל בליבו, אין אלוהים. כלומר, שרק התחיל אותו העניין, שגם אם היה נצרות, גם אם היה עקמומיות וזיופים וסילופים, בכל זאת היה מושג שנקרא שמיים, עירת שמיים, משהו כזה, לא בדיוק, אבל אי אפשר לקרוא לזה עירת שמיים, אבל כשבאה האמנציפציה הזאת ופרצה הגדר וזרקה את כל הכנסייה, אז התחילו הבעיות האמיתיות. למה השופטים לא היו שופטים, רק בתנאים מסוימים שיש התנ"ך שלהם, כן, או הדת, שהיה עומדת מולם עד למהפכה, ונחזור אלינו. גם אצלנו הייתה אותה מהפכה, עם ההשכלה וכו' המשכילים, שראו ודאי ביהדות תרבות נכונה וחשובה. אמנם, כמו שאמר קיסר, תן אלוקים מה שייך לאלוקים, ותן לאדם מה שייך לאדם, תן לקיסר מה שייך לקיסר. יש המדינה ויש הדת. תפריד, כמו ליברמן אותו דבר, תפריד את זה. תעשה פעודה. רבי שמעון, הוא ראה סכנה בלימוד של הש"ס בלבד. זאת אומרת שאחד אומר ככה ואחד אומר ככה, אז הכה יבואו כל אחד יגיד תשמע, ואני חושב גם כן ככה, ויש התפתחות של הלכה וכו'. אני לא רוצה קצת להכביד עליכם בנקודה הזאת, פעם קראתי ספר שאחד מראשי הקונסרבטיבים בארצות הברית, אז הוא הביא ראיה מהראש, אתם מבינים מי זה הראש, כן? רבנו אשר. כדי להצדיק את העיוות, דהיינו ההתפתחות של ההלכה. כל המושג שנקרא ההתפתחות. איזה רץ מתפתח. הכל פנים, כל זה נובע כשאנחנו נמצאים בפירודה. בגלל שהדעות הן נפרדות, אין אדוויה בסופה. וזה כבר הרגישו את זה הירושלמים, או הכוונת תלמוד הירושלמים, או הזוהר, טיפשי בבלי. כלומר שבבבל יש המחלוקת, הכוונה, הדין הזה שמחלק. אגב שהוא חשוב, יש עניין לחלק, יש עניין להבחין, שהרי הלימוד האמיתי זה תלמוד בבלי, זה לא תלמוד ירושלמי. בגלל שאתה רואה כאן המלחמה האמיתית, רק הבעיה שאתה לא רואה את האהבה בסוף. זה רק הבעיה. אבל זה בעיה חשובה. כלומר, שצריכים לתת עליה תשומת לב, שמצד אחד יש ודאי, עם ישראל הוא התפכח בזכות דווקא המחלוקות השונים שיש בכל הש"ס. מצד שני, כמו שאמר הרמח"ל בתיקונים חדשים, שלא ימצא דג לחולה. דהיינו שחולה זה השכינה, ועד שאין בעל ההלכה, הצדיק, שהוא בעל ההלכה, שמזדווג עם השכינה. ודוד משכיל בשם אמו, שההלכה אמו. שבהלכה זה לא שאין אף אחד שסותר אותו. והבחירה של הצדיקים, של התנאים, שרבי עקיבא או רבי שמעון או רבי טרפון, אז הלכה כמו זה או כמו זה, זה לא סתם בחרו בגלל הזקנה או בגלל רוב התלמידים וכו'. אלא ודאי על פי הסוד, ומת השם הייתה זאת. גם במשל סמרן וכו', בשון ערוך, הבחירה הזאת של הריף, הרמב״ם והראש. אלו הדברים, זה לא נבחרו, גם שנשמע כאלה כאילו נעשים בדרך הזדמנות כזו. הבחירה נעשית בדרך הזדמנות, לא. אלא ודאי שיש כאן הבעל הלכה. אמנם, לא כולם שמחים בזה, לא כולם מסכימים בזה. ואז צריך להבין, אבל נהגו ונהגו ונהגו ונהגו, עד שנעשה הכל פורח באוויר. וברוך השם שהיה רמב״ם והיה אחר כך שעון ערוך והרמה וכו'. אבל לא סיימנו את הבירור. ולמה? אתה יודע מי למה? כל המחלוקות בגלל שאנחנו לא מכירים את הטעם האמיתי. בשעה שהתברר הטעם האמיתי, אז יתגלה הכלל, היסוד.
אם עכשיו אין מלך סדומית, אז אין מלך סדומית. אז לא צריך מים אחרונים. טוב, אז נהגו. אבל זה הכל אלסטיק פה. אין מלך סדומית, אין סדומית. אבל נתת טעם. זה טעם לפגם. לפי הזוהר זה טעם לפגם. להגיד שמלך סדומית, מים אחרונים בגלל מלך סדומית. יש טעם אחר בכלל. למה אתה מדבר? המלך סדומית זה בשביל לסבר את האוזן. לאלו שלא מבינים מה זה הסוד של הקיטרוג שבא אחר הסעודה. טוב, אז רואים פה שהלימוד הוא צריך להיות בצוותא אחת, וזה מלחמת רבים, לעזור אחד אל השני, ואם אין כוח זה כי עשיתם חזק עליו ואין בו כוח להעמיד הנחתו, הנה המגן לא ימצא. כלומר, המגן לא ימצא, המגן ימצא בשעה שהוא בעצמו יכול לפתור. וזאת אומרת, מקבל אור החסד. אנחנו בעמוד סמך זין, כן? הנה אלה יגיע, אז אין בעל הלכה, ואם חס הסיטרה אחרה שהייתם תחזד בו. ואז בעל הכלי הזין הזה, יקיימו הדבר איתך, יש שהוא אורות, מה שצריך להעמיד המאור הראשון על בוריו, בזכות ה... בעל הכלי הזה של, שעל ידו באמת, וזה באמת כאילו היכה אותו, אבל באמת זה לא היכה אותו, אלא הוריד ממנו את הסיטרה אחרה. ואז זה נאמר, נאמנים פיצי אוהב. זו התוכחה שבאמת הוא מוכיח אותו, אבל אתה לא רואה את זה, אתה לא ראית את זה. אז כלומר, הוא פוצע אותו, הוא פוגע בו, אבל זה נאמנים פיצי אוהב. מתקבלים. בגלל שאוהב. כשאדם אוהב, אז יכול לקבל. אם לא אוהב, אז זה נעשה לו שונא. כי הגבורות האלה מוחצות את הנשמות. כלומר, בכל זאת, הוא מקבל מכה. כלומר, התוכחה היא מכה. אך באמת אינו מחץ שמכאיב כלל וכלל. כי אינו למפריד הרע משם. כלומר, את הסיתום, שהיה מתאחז מאיזה טעם. כמו שנבאי רוב זה נשמע, וזה עניין שנעשים אויבים זה לזה, בהתחלה, והכל כדי להעמיד את האבא. זאת אומרת שיש מצב של אויבים, ויש המצב שבא אחר כך, שדווקא מתוך האויב, מתוך השנאה, אז בא אחר כך האבא להעמיד דבר על כנו. ובעניין הזה של, כדי להבין בעומק את הסוד המלחמה הזאת, אז הרמח"ל מביא כאן אחד, הזכרנו את זה כבר, אבל כאן הוא מביא אותו כולו, על המלחמה שנשמעו דברים באמת מוזרים מאוד, נקרא. לפרש אתה מאמר אחד מן התיקון הזו, אחד שדרכו נסתרה מאוד ממי שאינו יודע הליכות החוכמה כראוי. נקרא ונראה שבאמת זה מוזר. אידחי הראיה מהמנה, בני, משה רבנו, שהוא נקרא ראיה מהמנה, קאת נטיל קירתה ביד, לקח את הקירתה בידו, שזה כלי הכי חזק שיש, ששם הוא מעיף את האבן עד האבן עד הקילה עד אינסוף, ואין תכלית, ואחר כך יורדת ומוחצת את הכל, ואין כבר שום ספק, שום ספק, כלום. פתה ואמר, זרקה מקף שופר הולך סגולתה. זרקה זורק את האבן. סגולתה זה 3, כן? זה כמו סגול, אבל הפוך, כן? 2 ונקודה למעלה. שם קטע חוכמה ובינה. סגולתה נטיל ג' אבנים וכו'. קבילו אבנה לגבייכו, ושם תקבלו את האבן הזאת. מה זה לקבל? דשכין תאי בגלותה, שהאבן הזאת היא השכינה בגלות, ולת בכו מן דיתה לגבה לרצאה, לה לגבלה, ואין מי שבכם יודע לעורר ולרצות אותה, הכוונה להכשיר אותה ולרצות אותה לבעלה. תנו לצאת את הזיווג. והעניין ארוך, מי שרוצה לראות יקרא בהערה 93, אז הבאנו את כל ה... וכאן הוא מלחמה, כלומר יש כאן תוכחה גדולה נגד השס, נגד, לא השס, נגד אלו שלומדים הפלפול שאינו בדרך הזו.
אולי נקרא, כן, למה זה, זה תיקון זוהר שכל אחד צריך לדעת, אותו, נקרא מהר ב-93, הדחי הרי המאמנה, כתינה תהכיר את הבדה בתה והמאז, הכמה קשור לזה גולתה, נדית לתבנים, וכת זריק לא נתעבירו אבנה חדה, תאבידו, נעשו ג' אבנים, אבן אחת, ואמר למרים את טיבטה, ואמר לבעלי המשנה, קבילו אבנה, תקחו, תקבלו את, ה, את האבן הזו, דה השכינתה היא בגלותה, ולדבחו, ואין מי שבכם יודע לרצות. כלומר, אתם לא יודעים ללמוד, ללמוד אחרות. ולא עוד, אלא כמה, כמה, שערי בעל לך, הוא צריך, שכל העניין הוא, הוא לעשות חיבה, לגרום את, ה, את הייחוד של קושי וחוש שכינתה. ולא עוד, כמה בנרי מדרשות, כמה ראשי ישיבות, והינו חברים לגבייכו, צווחים בכל יום, כל יום הם צועקים בתורה שבעל פה. וכמה קושן, צווחים בקלבינו, כי קלבין דמרין הבאב, כמו כלבים, כביכול, זה תראו דברים קשים מאוד. הרמח"ל לא הביא את זה, אבל באמת זה נראים דברים מוזרים מאוד מאוד, איך לדבר, לדבר ככה, גם שכמה פעמים בזוהר, דוקרים ככה, זורקים חיצים לבבלים, אבל בכל זאת, וכולם באמת, הבאה כגנות גיהינם, זה סבא, אותו דבר כמו בגיהינם שצופחים, הדוד הכתיב ללוקה שתי בנות הבאה. כלומר, עכשיו לא מדבר על, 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 על הלומדים, אלא על אנשים שעובדים את השם כדי לקבל עושר, הב, תביא לנו עושר בעלמדן, אבל מעוטה בעלמדן, תביא לנו מקום טוב למעלה. כמו דוקמו על לימוד תורה הרבה, תנו לחסר הרבה, כמו שהעמידו את זה, תלמד תורה כדי שתקבל שכר. אם לא כאן, אז זה שם. בצד שערים, הרמח"ל בפרק י"ט, בחסידות, אז הוא דחה, שבתארה, בתארה, אי אפשר להגיד שהמחשבה הזאת, האדם שחושב על העולם הבא, זה דבר שהוא רע, אבל זה לא השלמות, זה מכאן. זה לא הרמח"ל המציא את זה, זה בזוהר. שגם זה ש, שמצפה לשכר, ולט מנדי השתדל בהרואית לסלקה בשחיטה, ואין מי שמשתדל בתורה, כדי להעלות את השכינה מן גלותה לאחד הלבעלה, דהינו נתים מן דהים נסתימים, אטומים, סתומים, בגין דקה לנפיק ברוללה, בגלל שזה כל יוצא כל אלה קטנחית, קודשה בלכו בגין דהדה, נסלקים שמעתים. והוא קל אמר, קרד, איך תיקול אומר, קרב, זה אימא, לא נדי השתדל מירות, אלך בשחיטה, קודשה בלכו, כגון לדוד המלך, אם מתשנה לעינה לבתן ומאי, עד אמצא מקום לאדוני. זה התורה, עד אמצע מקום. והיא אוהבה משתדל ואוהדת אליך ברא, אמא עד איתם הבא, אל תתרוש תורת אמך, וכו' וכו'. ואחר כך יש עוד, הזוהר הזה הוא ארוך מאוד, לענייננו אני הולך בסוף 94, אנא זריק לכון שיט דיתם הבאון, בדע שיט, נטל קירתא כן מקדמין כמו מרים הדינדין ואמרו היה מהמנה, תלו אבנה דילך לגבך, דענתו דיתמה ותראה אותו כי טוב. והוקמוה מרים התניתין, מרים התניתין, מי כי טוב דיטליד מהול, ואנתו בליל בתת ירחין אילן. הכל פנים, הדבר הוא ממשיך עוד, זאת אומרת, יש כאן דבר שלא מובן בכלל, מה קורה פה? זורקים אבנים, צריך לקחת את האבן. טוב, הרמח"ל הביא את העיקר הדברים, יש כאלה שעוסקים בלימוד, רק להתווכח, לשם הוויכוח, וגם אם באמת רוצים לברר את האמת, כן? אבל לא את שלך, שלך לא מעניין אותי. ופה יש, יש עניין לקבץ את הכל, את כל השיט ציטרין, את כל הקצוות כולם. זאת אומרת ש... זה מה שנקרא החבורה, שאחד עוזר לשני, וכמו שנראה, רבי שמעון והשבעה תלמיד, שישה תלמידים שלו. האמת בהדרה רבה היו עשרה. אבל לא כולם מדברים. בהדרה זוטה אז הם שבעה. אז יש, יש ה... פה זה כל העשר ספירות, כולם. דיינו רשב"י ותלמידיו, כנגד עשר ספירות. אבל כולם זה דמות אחת, זה בירור אחד, זה לימוד אמיתי. אנחנו הולכים לעבוד ביחד.
ובסוף דברי ראיה מהמנה, קמו מרים עדניתית ואמרו ראיה מהמנה, טול אבנה דילך לגבך דען תעודית מעבך וכו'. עכשיו אתה הוא בעל הלכה. זאת אומרת, צריך להגיע למשה. שפיר כאמרת. משה. האמת, משה הוא לא תורה שבעל פה. הוא בכלל, הוא לא בתמונה הזאת. הוא נכנס אל בית המדרשות ורואה, עד, לא נחה דעתו מזה. עד שמוע, אז אמרו, אליבא דמשה רבנו, בסדר, אוקיי. אז נחה דעתו של משה, אבל נשמע כאילו, בעצם זה דבר חדש. להבדיל, גם היום יש כאלה שיגידו, טוב, תראה, יש תורה שבעל פה ויש תורה שבכתב. אבל תורה שבעל פה היא תורה שבכתב בשביל השכל, הקטנות שלנו, שנמצא בבק. זה לא במוחין. המוחין זה עניין אחר. זה אבא ואמא. זה הסוד. הוו קצוות זה מרים עדניתין. זה שישה סדרי משנה. שעוסקים בשישה סדרים, מנזיקין עד קודשים, טהרות. זה זמן נקת. זה עניין של התיקון של העולם. זמן נקת. אבל באמת, הרעיימי משה רבנו שחוזר במטיבתא של המשיח ומטיבתא של רבי שמעון, אז זה כבר השתנו הדברים. משה רבנו הוא גם עכשיו צריך לברר הכל על ידו. ומה זה ראיה מהמנה? בכל הזוהר, מה זה ראיה מהמנה? ראיה מהמנה זה טעמי המצוות. זה ספר החינוך של הקבלה. הטעמים של המצוות. למה עושים את המצוות הזאת? זה במו, זה משה רבינו. זה הפיקודים. הוא בא להסביר את המצוות. טוב, אבל תראו כאן עכשיו הזוהר החדש הזה, אנחנו בעמוד סמך ח', נטל קירתא קדמי קלמין, לקח שוב את הקירתא, פתה ואמר, זקה, מקה, פשופה, הולך, סגולתה. ובסוף דבריו, מי שרוצה לראות אותם, זה למטה גם כן, על הסבא הזה, קם זה הדבר ואמר, ראיה מהמנה, כמה תקיפין, כמה חזקים האבנים שלך. זה לא מובן באמת, במה מדובר. הרמח"ל מקדיש פרק על הקירתא דוד וקירתא של משה. זה אנחנו נראה את זה מפורש בעמוד עין דלת. בעמוד עין דלת, הרמח"ל יסביר מה ההבדל בין משה זה תלת רשין, זה סוד התלת רשין. זה הסגולתא הזאת. אבל בינתיים אנחנו לא צריכים להיכנס, הרמח"ל רק רוצה להסביר לנו בעצם את הסוד של המלחמות. בזה אנחנו עסוקים עכשיו. המהות, אנחנו מבינים אותה. מהות המלחמה היא לסלק את הסע. אבל על ידי מה? על ידי כלי זין. אבל מה זה הסוד הזה? מאיפה בא הכוח הזה? קם סבא אחד עם בנו ואמר, ראיה מהמנה, כמה תקיפין אבנים נזקים. הסתם מאמינהו, תיזהר מהם. ולא עוד אלא דען תעודית מהפכה. כלומר, תיזהר, למה אתה גרמת, אני מוסיף, כן? מקווה שלא יהיה בגדר מוסיף גורע. הרי אתה גרמת להקעה של הסלע. גרמת שהתורה שבעל פה תהיה קשה מאוד. אז יש כאן זהירות. הסתמה, מיני. אתה הקטע את הסלע, בייך את הסלע. ושים בסלע דחיביה לחפה אבונך, אבונך, אבון, אבון, אבונך, אבון כנך, אולי צריך לקרוא למטה קצת. עבר את הסלע ולא נפקו מיני לטיפין, טיפין. היות שהקטע את הסלע, אז כן, כניך, ולבשורה שלישית, במוצמת חטא, בערות למטה, דאבנה דזריקה, תאית לגבה דאית, תגע על כולהו, זה התג, זה הכתר, זה באמת הסגולטה, זה הכי חזקה. ואז שים בסלע כניך, ושיט אחריני לגביך, בגין דאיו אמה, את השיט, תשים אותם בכניך, לא למענכם אני עושה, השיט לגבה, כי אם לשם קודשי, כלומר, זה הכל לכבוד השכינה, הכל הוא לכבוד ה... לא אמנתם להקדישני. כלומר, לפעמים לומדים, אבל אין לנו אמונה שבזה אנחנו, שאנחנו בזה מגלים את הכבוד, מגלים את הייחוד.
למען תיקון השכינה. אנחנו לא עושים את זה למען תיקון השכינה. אז למען מה אתה עושה את זה? שתהיה צודק או לא צודק? לא, אלא שיהיה גילוי הכבוד. אז השיט, תשים בקנה חבר את הסלע ושים בסלע, דחיביה, דחיביה לכפר אבונך קנך. קודשם איך הוא מנה לכו ודיברתם על הסלע, הכבוד ציווה אתכם לדבר עם הסלע, ואתן, לא עשיתם כך. כלומר, הקיתם את השכינה. הקיתם את השכינה, הסלע זה השכינה. דאו אביתם בממרה בדיבורה, אבו אולפין הורייתא, אם הייתם באמת מדברים, אז היה לימוד התורה בלא ספק, בלא קושה ומחלוקת. אז כאילו לפי הזוהר הזה, אין צורך, יש כאלה שאם אין, אם אין שמק, אם אין השטייגן, כן, אז אין כלום. כלומר, שלך תחילה אני זקוק לזה. לא זה בדיעבד, בגלל שיש לי קליפה, אין לי ברירה. אני צריך לעשות מלחמה. אבל באמת זה לא לך תחילה. העניין הזה הוא לא לך תחילה. השטייגן הוא לא לך תחילה, הוא אך ורק לסלק. המחלוקת היא רק לסלק את הסתר האחרה. זה לא לך תחילה צריך שהיא מחלוקת, ואם היא מחלוקת אז זה כבר לא לימוד. זה שטות. אז לפי הזוהר החדש הזה, שהוא באמת הוא מהפכה, וכל הזוהר אין מאמר כזה. יש, כמו שאמרתי, כמה חיצים נגד בעלי השעס וכולי, שעוסקים בפלפול של הבהב, אבל בכל זאת, זה כאן גם נגד משה רבנו פה. הסבא מדבר למשה רבנו, שאתה גרמת קצת לזה, גם כן, אתה גם כן אשם בנקודה הזאת. שהמים באים טיפין טיפין, ואז אין הלכה לא ברורה, בגלל שאין שכינה פה, אין הכבוד, אין הלכה. ויחי את הסלע ונפקו מנהל הטיפין טיפין, ואז עכשיו יצא לך טיפין טיפין, לאט לאט, כמה שנים, עד יהיה הרמב״ם, עד שיש לנו, ועוד לא סיימנו. והנה כל אלה הדברים, נחזור לדבר מרום, בעמוד סמכת, בקטע השני, והנה כל אלה הדברים נראים כדברי קנטורים. מה זה הדברים האלה? ככה מדברים על חכמים, ככה מדברים על גם על משה, בבחינה מסוימת, כן? אבל משה זה התורה שבכתב, משה רבנו הוא התורה שבכתב, יוסף, יהושע, הוא בסוד תורה שזה הלבנה, זה תורה שבעל פה, שמשתנית, שמראה צורות שונות, ובחינות שונות, וגוונים שונים. אצל משה זה לבן, הכל לבן. זה רגד, קצה נפשנו כבר, זה מספיק כבר. אותו דבר, מה ש... כולם כהנים, כולם לבנים. לא, רוצים קצת גוונים. משה, הוא לא מכיר את זה. אבל בכל זאת הוא צריך לברר עכשיו את הטעמים אחרי העגל. ודיינו אחרי שיש המציאות הזאת של באו שש. דיינו הגיעו השש קצוות עכשיו. זה השליטה של אבק. ולא של השכינה. ולא של הכבוד. והוא צריך להסתדר עם זה. לכן הוא צריך לבוא בכל בית המדרש. ובכל בית המדרש שיש תורה לשמה, אז הוא נמצא שם. משה שפר כמה. והוא בעל ההלכה. והוא סוד, נחזור לענייננו, הוא הדבר שדיברתי אליך, כי כוח הערות הנמשך בגבורה, כלומר גם זה שמכה את הנשמה של השני, פוגע בו, אבל זה נאמנים, פיצה אוהב. זה לא בא, הוא לא מכה אותו, הוא מסלק ממנו את הסיתום, איפה הוא לא רואה, אתה לא רואה כאן. כל אחד יש לו את החלק שהוא לא רואה, אז תצפה, תחכה, עד רבה, ממי שיסלק לך את הסיתום הזה. והוא סוד הוכיח תוכיח, הוכיח לחכם, סליחה, ביאבקה. בגלל שהוא חכם. והאמר כי בן החטאים השעת הוא ישראל, הוא מה שגרמו למשה לחתור בסלע, בעניין הערב רב, שהם הפלפוליסטים, כן? וכל שאר הדברים, קלקולים שבעולם, הם גורמים סיתום הסתר האחרה. הם גורמים לדעות הכוזבות, הם באים להקשות.
ונשמותיהם של צדיקים מתקנים בעד ישראל הרבה. זה מלחמת רבים. זה מלחמת רבים, שעושה את המלחמה של הרבים. לא מלחמת יחיד, לא רק המלך שסותם לו. אם אתה מעוניין רק בך, בכבוד שלך ובנקודה שלך, בסדר, אוקיי, אז זה נקרא מלחמת יחיד. אבל המלחמה האמיתית, מלחמת מצווה, שזה מלחמת רבים, פה זה צריך לסלק את הסיתום של האומה. הסיתום ש... אם כן, אתה צריך לדעת את כל הגוונים, את כל החלקים. נשמותיהם של צדיקים, את אומר של חסידים, כן? מתקנים בעד ישראל הרבה, כי הם סובלים חטאיהם בסוף, בסוד ומחולה עם פשענו, והם צריכים להיות במלחמה הזאת הנראית. לפנים הכוונה, לכאורה, המלחמה הזאת נראית לכאורה, ביניהם הכוונה שהם לוחם נגדם, לא. זה תיקון האומה, זה תיקון הסילוק הסיטרה אחרה. ובאמת אין אלא כנגד הסיטרה אחרה. אני בטוח אם היינו עושים את המלחמה הזאת בבתי מדרשות, היו קוראים את הלימוד הזה, והיו לומדים בצורה כזו, גם זה מקובל אם אין דבר כזה, אל תחשבו. אבל בקל וחומר אצל הפשטנים, אם היו לומדים ככה, לא רק שלא יצאו במלחמה אחרת, שכאן זה הבירור האמיתי, זה הסילוק של הסב, בדעות. ועל כן הנה ראיה מהם נהמשיך הארזות להם, והייתה הולכת להעביר סיתום הרעה, לכן אני זורק עליהם אבנים, זורק את האבן, כן? להעביר סיתום הרעה, אני משאר מהמת מה שאין התלמיד החכמים למטה הלומדים, לשם שמיים. תשמעו טוב. בכלל אתה שומע אין, אם היו לומדים לשם שמיים, לא היה סיתום. עכשיו שלא לומדים לשם שמיים, אז יש סיתום. אני חוזר, מחמת מה שאין תמיד החכמים למטה, לומדים לשם שמיים. והם בתחילה, הארתם הייתה חזקה בסוד המגן. ולכן ניצולו מן האבן. כלומר הם, היה להם מגן, ולכן כשזרק את האבן ניצולו. כי לא צריכו למחוץ אותם, לא צריך למחוץ, לא. ואז זה ממשיך, המשיך יותר גדול. בסוד שיט אבנים, שלבחינתם לא יהיה להם זה הכוח. בזה, באבן אחד, הסתדרו, היה מגן. אבל בשיט, לא יהיה להם זה הכוח. בכל זה תבין עוד כאשר הפה יש לך עניין הקירת. בצד ישמע, עוד הגענו לביאור של הקירת, רק כאן הוא רוצה להסביר לנו את המהות של המלחמה. לא את עכשיו לא נכנסים לפרטים, המהות של המלחמה היא מלחמה כללית ולצורך גבוה, לסלק את הסיטרה אחרה מהנשמות, כדי ש... וביחד, מסתיים זה לזה, כדי להמשיך את הערה להם, לכולם, ש... ואז יש מושג של עד ואפס, כולם יוצאים שמחים. ולא אחד יוצא עקום וראשו ומצטער על זה. היו הרבה שהצטערו, אבל באמת יש שם מה להצטער, שהוא במשך שנים הוא מברר את הסוגיה, ובסוף אז שומע את ההלכה ההפך שמה שאמר. מתכוון לרבי אליעזר ועוד. אז היה להם צער. אבל באמת, כשרשב"י הוא רצה לבטל את כל המנגנון הזה, על ידי ההידרה, להראות שבאמת הלימוד, צריכים לצאת בסוף, כולם רווחים. הכוונה שכולם ירגעו בזה. ונראה שבעצם שכל אחד מביא חלק אחד לבאר ולהשלים את דברי רשב"י. והגם שנשמעים, כל אחד אומר משהו צדדי, או משהו שבאמת הוא לא מובן מה הקשר, אבל באמת אחד משתים את השני. ולכן הוא הושיב אותם גם בעדרה רשב"י בצורה מסוימת, כל אחד לפי הספירה שכנגדו, לפי שורש נשמתו. נמשיך.
נמשיך בזה. ואז הם ממשיך, המשיך יותר גדול בסוד שיט הבנין, שבחינתם לא היה להם זה הכוח, להמשיך את זה, בגלל שהערה שקיבלו זה הערה קטנה, וכל זה דבין עוד כאשר הפרש לך עניין הקירתה. ועוד יחזרו את המשכה אליו. למה? להעביר הרע מה שמתאחז מפני חטאו. כלומר, הרי גם הוא נתקע עם הערב רב שהוא הוציא. ואז הוא צריך לסלק את זה, הוא צריך לתקן את זה. אז כאן הוא מתקן את הסלע. ואז הוא מביא את הטעם האמיתי. זה חסד או גבורה כשממשיכים את המשכה אליו? מה? בסוד המגן... זה חסד. המגן זה חסד, אל. כן, כן, כן. כשהם לא צריכים את זה גבורה, כשמחזרים את זה אליו, כן. כשנראה את הקרתה, לא שייך שם חסד וגבורה, זה לא, זה כבר לא נמצאים שם, נמצאים בסגולטה. אז גם אם זה גבורה, זה לא גבורה ממש. בגלל שזה בתלת רשין. הקרתה, העבודה של הקרתה היא לא, אבל זה נכון שהוא הוריד את זה לשיט. הוריד להם מבחינת השיט. האבן העילונה היא כוללת את הסגולטה, דיינו את השלוש. אבל כשהם יחזירו לו, זה לתקן את התורה שבעל פה, שהוא באמת, הוא לא רצה כל כך. הרי, בוא אומר להם, שמעונה המורים. מי זה המורים? זה נשמע כמו מורה הלכה בפני רבו. בשז, זה לא נראה ככה, מורה הלכה בפני רבו. מי זה רבו? הוא לא פה. אז אתה מדבר נגד מי עכשיו? אם היה פה על ידך, אתה היית נופל כבר. היית נעשה נוזלים. אבל בכל זאת, זו תורה. וככה זה הלימוד. כשהחזירו לו, נשמע כזה כמו גבורה. אני אומר נשמע. אבל זה בעצם תיקון, תיקון של העבר, לא של עכשיו, לא מה שמלמד אותם, לא מה שרוצה להעביר להם. אלא שמה שהיה עם הערב רב בזמנו, או עם המורים, שמונה המורים, לא יודע אם המורים זה ערב רב, כן? אבל לפי הגר"א, היו גדולים שכונו בשם ערב רב, היות ש... אוחזים כביכול בשיטתם, כאילו זהו, זה, ואין משהו אחר. על כל פנים, החזירו לו את השישה כדי להעביר את הרע, מה שמתאחז אצלו, הכוונה מה שמתאחז אצלו, מפני חטאו של משה רבנו, בסלע ובסוד הערב רב. ובין היתר, כי כל אלה הם התיקונים גדולים שנתקנים תמיד למעלה על ידי השישים ריבון שמתאים דמטיבתא אילאה ומטיבתא דרכיה, או... אז פה אנחנו רואים בעצם שהתורה היא לא שייכת למישהו, אלא לכולם. היום דווקא דיברתי על זה, על הנשמות והתורה, מי יותר גדול, האם התורה או הנשמות. בלימוד שלנו של הזוהר היום דיברנו על ההיכלות, אז רואים בעצם שאין הבדל, הוא ראה את ישראל חד הוא, שהתורה עצמה היא 60 ריבו. 60 ריבו נשמת אינדימטיב תאילאה. של הישיבה העילונה, הוא מטיב את הדלקיעה, דמתת ושל השכינה, בסוד המשורש כל נשמות ישראל. בסוד הזה של המטיבתות למעלה, הם כל הנשמות של ישראל. בנו כי הנה כבר נתבעי במקומות רבים אחת. איך? הנשמות הן כפולות. כלומר, יש שתי בחינות בנשמות. והיינו, שיש חלק אחד עליון ועומד למעלה, וחלק אחד עומד למטה. בתוך הגוף, אבל כל אדם, הנשמה שלו נמצאת בהיכלות, במטיפתות. חוץ מהנשמה שבאה כאן, אז יש לה נשמה שכנגד. בסוד נרן, נפש, רוח, נשמה. ונשמה לנשמה. אז יש נרן. נשמה שנמצאת כאן, אבל יש נשמה דנשמה, נשמה של הנשמה, שהיא נמצאת למעלה. וכן נאמר בממה לכמה תיקוני זוהר חדש שהבאנו, לכל מה שאין נשמתין, לכל מחנות הנשמות, זה מקננים עמך, הכוונה שנמצאים, מקננים הכוונה לומדים, מסתופפים איתך בדיוק נדילך, בדמות שלך.
כי בסוד הדיוקן שהנשמה מתלבשות הנשמות האחרות לעשות התיקונים הצליחים לעשות עמהם. כלומר, יש נשמות שהן כלליות, ויש נשמות שהן בפרטים, כמו שמסביר בפירוש זוהר המשפטים. אז הנשמות שעוסקים בפרטים, הם חייבים להתחבר לדמות הכללית. וכאן זה משה. והנה בזאת השורשים האלה עומדות כל נשמות של ישראל, בסוד 60 ריבו. שר, אף על פי שלמטה מתפרשות השמות לפרטיות הרבה, למיליונים, כן ירבו, אבל בשורש יש רק 60 ריבו, אילן הוא רק 60 ריבו. אז אפשר להגיד 60 ריבו כללים, אפשר להגיד ככה. והשאר יהיו ענפים שלהם, אבל יש רק 60 ריבו בבחינת השורש. בבחינת הפרטים יהיו יותר. וכל נשמה כשחוזרת למקומה, הולכת תעת השורש שלה ונכללת שם. זאת אומרת, לנקודה שלא זזה משם. ובעצם על ידי התורה, מה שאדם משיג, זה רק לפי שורש נשמתו. זה לא לפי מה שורש מישהו אחר. כמו שהסברתי היום, חלקי אמרה נפשי, כן? כלומר, חלק שלי, אני אומר. בעצם זה סוד המחלוקת. ראיתי ברבי יהודה פתאיה מסביר את זה ברוחות מספרות, שם מסביר, בעצם יש שני מושגים במחלוקת. יש שאני חולק, אני לוקח את החלק שלך, ואני חולק על החלק שלך. אבל כשכל אחד אומר, מדבר על החלק שלו, שקיבלה נשמתו, אז אין לו בעיה. גם השני מסתדר איתו. בגלל שכל אחד מדבר על החלק שלו, זה החלק, החלק. מחלוקת מבחינת חלק. חלק. אבל חולק, לא על חלק שלך, אני לא רוצה ש... אתה לא צודק. או, אז מה אתה עושה? אז אתה חולק, הכוונה, אתה רוצה להפריד. זאת אומרת, זה מסביר קורח שם. הנה שקורח, הוא רוצה לקחת חלק שלו, של הכהנים. אז הוא מסביר שמשה רבנו היא אותו כללות, 60 ריבו. היא שולה 60 ריבו. אז אי אפשר לחלוק עליו. אבל... שמאי והילל יכולים לחלוק, בגלל ששניהם הם בעצם נכללים במשה רבנו. וכל אחד, כמו שאומר אריזל אומר, שמשה רבנו זה הדעת דזה, אבל הוא באמת, הרמב״ם זה, רמב״ן זה הפאה הימנית, ורמב״ם בגלגולים, אז זה פאה שמאלית. טוב, בסדר, הכוונה, שניהם מדברים, זה שניהם זה משה. וגם באמת אם תיקע את הרמב״ן ורמב״ם, או כמה רחוקים זה מזה, לא, ולא רק ברפואה אני מדבר, כן? שחולקים, אבל כמעט בכל. אבל זה, אין בעיה, בגלל שכל אחד מדבר על החלק שלו. על החלק, שהוא, אריזל הוא ידע לסדר. זה פאה ימנית, זה פאה שמאלית. לא יודע אם הרמח"ל היה מחלק בצורה כזו, אבל טוב, מה שנאמר בשם ארי זה נאמר. מי שקורא טוב את הפירוש של הרמח"ל בפירוש זוהר המשפטים, אז יש לו, איך הוא מסביר את השורש, בסוף כולם נכללים באמת כאחד, ואין ימין ושמאל. יש ימין ושמאל, זה רק בזה יש לי את המושג הזה, אבל באריך, שני מתחברים באותו מוח, באותו ראש. ואז אנחנו חולקים רק בגלל שאנו בזה. רשב"י רצה להביא אותם למקום אחר, לאריך. בהידרה לפחות, בהידרה רבה. להוסיף קצת... קצת חום. שלא יהיה אשר חריך בדרך, כן. וכל נשמות כשחוזרות למקומם, כל נשמות שחוזרות למקומה, כן, הולכת תחת השורש שלה וכן שם. אלה השישים ריבו. הם נשרשים מטבעת העילה, מטבעת התתה, מטבעת התתה גן עדן. הם הקושיות והמלחמות. מטבעת העילה אינו כן.
כמו שמפרש שם בזוהר החדש בפרשת יתרו. זאת אומרת, במטיבתא תתאה, אינה חינמי, בגן עדן, נשארים עוד הנשמות בבחינה מסוימת ש, שכן צריך עוד בירורים, ואז יש המלחמות. אבל במטיבתא העליונה, בגלל שהמלטיבתא דרקיעה, הרקיעה זה מבדיל, כן? אז נמצאים עוד בהבחנות. אבל במטיבתא העילה של השכינה הקדושה יושבת שם, אז העליונה, אז אין, אין המלחמות האלה. טוב? התחלנו לדבר על השלב ב' של הייחוד, אם אתם זוכרים, והאמת, כמו שאמר, הוא מפזר קצת את, את ההפסקה בשלבים של הייחוד הגן, להגיע אל ה... מהקצה של הגן ולגלה לתוך הגן. בעמוד נונטט, כן, בעמוד, התחיל עם זה הכוונה. השלב ב' בעמוד נונטט הוא הסביר אותו, זה השעה להמשיך אותו. להמשיך במקום שצריך, כן? כדי לעלות משם אל הגן ולהמשיך מהם, משם את האוויר, זה מטרה. עכשיו את השערים זה הקצה, זה הקצה הגן, זה הדנות ג' פעמים וכו', מה שהסברנו בעמוד נונטט. עכשיו כן הוא ממשיך. ותדע שיש קושות עכשיו לפעמים, אז הוא נתקע במשהו שמפסיק אותו, שמונע ממנו להמשיך. ותדע שיש קושות שמתארצים וש, שאינם מתארצים. התחלנו לדבר על זה. בסוד קושה או טיובתא. הוא כבר מתפרש כל זה במקום אחר. דיינו בדרך תבונות, לכאורה אני אומר, אבל בקבלה לא מצאתי מקום אחר שמסביר חוץ מכאן. מי שרוצה לראות למטה בדרך תבונות, ההבדל של הטיובתא וקושיא. לענייננו, וכן יש לתעמיך. אז יש קושיא, יש טיובתא, ומשפט אולי נקרא דרך תבונות למטה בהערה 95. שיקשה אחד על מאמר זולתו, או הקושיא שיקשה בעל מאמר אחד על מאמר עצמו. ושם פרק ט', הקושיא תתחלק לשלושה, פרחה, רומיה וטיובתא. אז בקושיא הרמח"ל מחלק, מתי באה הקושיא, בשביל מה היא באה. בלי להיכנס לפרטים. כאן הרמח"ל רק רוצה לחלק שיש קושיא שמתרצת. יכול להיות שזה בכלל לא קשור. ויש קושיא של התירוץ, שאין מתרצים. נשארת מבחינת קושיא. וכן יש לתעמיך. לפעמים אז הוא בא, כלומר מקשה עליו, לפי מה שהוא אמר. לתעמיך, לפי הטעם שלך. שצריך להחזיר המאור הנמשך בגבורה אלא ממשיכו. ואולי זה עם משה רבנו. זה לתעמיך. כלומר, עכשיו אתה שעשית את כל זה, טוב, עכשיו בוא, תפתור את הבעיה עכשיו. ובתבר הרע, מי שיתחש שם יעבור גם מבעל המאור הראשון, שהוא בעל אחר. וכל זה מלחמת הרבים. זאת אומרת, שאנחנו נמצאים ביחד, וכל אחד פותה את הבעיה של השני. אף אחד הוא לא בא להכריע את הדיבור שלו, את הממרה שלו. אך יש מלחמת יחיד, מלחמות יחיד, שכל אחד צריך להתחזק בתורתו. להכניע סמך מהם, זה ראינו, את ההבדל בין מלחמת יחיד ומלחמת רבים. וצריך לתרוח על תורתו. כאשר ידע ויגיע ללמוד תורה בדרכי מלחמות השם, אז יהיה תיקונו, תיקון גדול באמת. כשאדם, אמרנו בהתחלה, אם אדם לא יודע את המלחמות, אז הוא לא ישיג את האמת. השגת האמת היא רק דרך המלחמה.
והמלחמה מדובר כאן בעניין להעמיד דבר על כנו. אני חוזר, וכאשר ידע ויגיע ללמוד תורה בדרכי ללמוד השם, אז יהיה תיקונו תיקון גדול באמת. כי בהגיעו לאוויר של הגן עדן, שזכרנו ישות ומשבתו בסוד, המבדמה. איך כותבים מבדמה? יש פשוט, זה י' כ' ו' כ', יש מלא, זה י' כ' ו' כ' עשר אותיות, ויש מלא דמלא. בסך הכל, דיינו פשוט מלא ומלא דמלא, זה מב, מב אותיות יש. ובהתחלה הוא דיבר רק על המב. אבל ישות במחשבתו הכוונה להגיע, למה כן אמרנו שהייתה לו הפסקה באמצע, וכן צריך להגיע, איך הוא יגיע לאמצע? על ידי הייחוד של מב דמב. מב דמב, דהיינו 42 אותיות של הפשוט ומלא, שתאיר עליו עוד אחת. וכל זה כדי שתאיר עליו עוד אחת, או פסוק אחד, או עניין אחד. ואז העניין ההוא יהיה לו לבסיס בסוד האחרונה של השם שזכרתי בפירוש, הלא קודם היקעש, עד שהתלהבו הגוונים והכה בפטיש. טוב, הדברים הם סתומים ודאי, אבל כאן הרמח"ל מסביר את הפעולה בעצמה, נראה בעצם את הסיכום בסוף, בייחוד שסידרו מתלמידיו של הרמח"ל, פחות או יותר, אבל כאן אתם רואים שהתחיל שלב ב', הסביר שלב א', וחזר לשלב ב'. בכותרות ציינו את זה. התקנשו אבל לתדרה מלבשים שעיין, חוזרים על הפסקה, וכאן נתחיל להסביר את הכלי זין בעצמם. כלומר, מתי להשתמש בכלי זה או כלי זה? מה פשט ברומח שאומר להם, תתלבשו בסייפין, רומחין וכו'. והוא ילקוט משם מה שילקוט, כלומר, זה המחשבה, אותו בן אדם שהגיע לאוויר גן עדן, לוקט, לוקט מה שלוקט. במה? ברומח. זה לא קרדום, זה רומח. למה רומח? אז צריך להבין בעצם, אמרנו רומח, רמח, וו. אשר בידו קשה יתלבט בשריין ברומחה, ועל כן לא ישכח מן הרומח ולא יעזבהו. לא ישכח, סליחה, בעברית. לא ישכח מן הרומח. כלומר, יהיה תמיד, הרומח הוא צריך את זה, כל הזמן. בגלל שבזה הוא אוסף. ובשריין הוא מקבל את המכה. והוא מה שאמר הינוקה ל... רבי אלעזר, היא תתקע ברומך, כלומר, אם תזכור. אז אמר באופן, כן, שלא ישכח. זאת אומרת, בכללה אתה שומע, אין, שיזכור מה הכוונה. ובהכל טוב ימשיך אליו בסוד הרמח. ימשיך האורות אשר איננו משיגם היטב אליו. כלומר, על ידי הרומח הזה ימשיך את האורות. אז אמרנו, יש האורות, אלא צריך להמשיך אותם אליו. בסוד הרמח מזה, חטא פעמים אל. אז גם רבה בסוד חסדים, כן? שאל זה חסדים, חסד. ראינו מגן שלוש פעמים אל, וכאן חטא פעמים אל. העולים כמניין אברהם, שהוא רמח גם כן, וכן רמח סודו ריו. למה? בגלל שהוא גם כן גימל אב, ריו זה גימל אב. פלוס לב נטיבות החוכמה, הרי רמח, תנו ריו ולב. ארנון, זה קופצים ככה, אבל באמת ראינו כבר את הקשר כבר על העניין של אורנון הזה, ארנון שהוא אורנון, זה בהמשכה, מה הוא ממשיך? הוא ממשיך בסוד המוחין עכשיו. בסוד חוב, שהרי הגם שנון
נון היא רומזת על הבינה, על האימא. אבל יש שני דברים, יש האור ויש הנון. זאת אומרת, המוחין, וכוונתו להקות ברומח זה את הסותמת. הכוונה, על ידי הרומח הזה, אז הוא כדי לסלק את ה, כמו שאמרנו, את הסתרחה. וכן השתמש מן החרב, מן הקשת ומן הקירתה, הכל בזמנו בשעתו. והפרש לך אתה כלי זין. עד עכשיו היה באופן כללי. הכוונה, ההגדרה של הכלי זין, מה ההבדל ביניהם? הנה הוא מסביר. הרומח הוא הראשון שצריך להזיק בידו כל העומד למלחמה זו, כי הוא ממשיך האורות כנל. כלומר, זה מיד, אתה בא עם זה. אתה בא עם הרומח, להחזיק בידו. כלומר, זה עלה בכל שלב, הייתי אומר, בכל פתיחה. וכשאינו משיג גם את בישוב והקה. כלומר, כדי להשיג, אתה צריך את ההקעה. ומלבד זה, דהיינו, הבחינה הזאת של הרומח, צריך להמשיך כוח גבורה כדי להכניע עזה. המתחזקת נסתום בסוד הקושות. כי זה אינו עניין חיסרון, השגה שלא יוכלו להשיג ולאחוז, אלא זה סיתום, לאיזה צד פרטי. ואז יצטרך להריק את מה? החרב. כלומר, כאן אנחנו נכנסים באמת לשלב של הכנעה של הסתחרה בגבורות. כלומר, ברומח היה רק כדי להמשיך, ובית זה כדי להכניע. הגם שגם בלהמשיך, המטרה היא כדי לסלק את הסתרה האחרה. אבל באמת, זה נשאר בכל זאת חסד. אלא הגבורה היא בסוד הכנעה של הסה. והוא על ידי הכלי השני, החרב. מה זה החרב? שהוא הזין האחר. וצריך בעדו כוונות גדולות. כי החרב נאמר בה לאסב ועל חרבך תהיה. תשמעו אותו, אבותיי. זה כאן נקודה גדולה מאוד, שדווקא ההיגיון, אנחנו רואים את זה אצל אסב, שהרי צייד בפיו, שהוא בעצם כל הריזל אומר, וידו חזד בעקב אסב, מי זה עקב אסב? זה רבי עקיבא. שצריך להוציא אותו מהעשיו, והוא דרש את כל האיטים, את כל האחים, ואת כל ה... וכו' וכו'. זאת אומרת שכאילו, כל הרעיון הזה של להקשות ולבלבל או להכניס, זה במקום זה, שרבקה משתמשת גם כן בזה, כן, הכוונה, אני עשיו בכורך, כן? אני עשיו בכורך, זה יעקב שמדבר. ואז אתה רוצה לכלול את זה בתוך השני, וזה לא, לא נכון האמת. גם שנשמע כמו, כמו לא, רמאות, רמאות, כן? לבן הארמי. ויעקב צריך לצאת מישיבה של הקבלה, ללכת לישיבה של לבן. ללמוד את הרמאות, כן? ושבלי זה אתה לא יכול להסתדר בעולם. או תישאר בהימלאיה או באיזה מערה ותסגור אותה טוב, למה אתה לא יכול להסתדר עם אף אחד. אבל כדי להסתדר, אתה צריך את הארמי הזה. ולכן הלבן הוא הראש, הוא שם את עשיו בכיס. על כל פנים, כל האנשים האלה, לבן, בלעם, עמלק, כולם בעצם זה אותו רעיון. שטעון תיקון. זה לא צריך לזרוק את זה, צריך להכניע את זה. וזה לכן נראה את המלחמה כאילו אחד נגד השני. יכול להיות שהשני הוא מייצג את הסתרה האחרה, יכול להיות. מייצג אותה, נראה שהוא מייצג אותה. שהרי הוא רוצה לבלוע אותו. אם הוא יכול להרוג אותו, כמו שכתוב, שאחד רוצה להרוג את השני. אם הוא יכול להרוג אותו, ירוג אותו. אבל בסוף הוא נכנע. ואוהב אותו. ואשרי מי שקטגורו נעשה סנגורו. זה המלחמה האמיתית בעצם. לאט לאט.
וצריך לקחת את החרב מידו ותהיה חרב לשם, ואז היא מכנעת. אז זה הכנעה. ולכן צריך לכלול, ולכן תראו רבותיי, אחד כמו אונקלוס, כמו רבי מאיר, כמו רבי עקיבא, כל זה זה רומי. הבעיה, אם הוא רוצה לשלוט, אז גמרנו. יפת אלוקים יפת, כן? אותו דבר כמו יוון. רבי שמעון אומר, מי מעוות לא יכול לתקון? מי זה מעוות לא יכול לתקון? זה שלמד ופירש, שנה ופירש. אתה נכנס ויצא. או מי שבא על הערבה ועולים ממנה ממזר. אז מעוות לא יכול לתקון, אין לו תקנה. זאת אומרת, רבי שמעון אומר עכשיו, מה זה יוון? מה זה ההיגיון? בעצם זה לימוד באהו לשם. זאת אומרת, התורה של שם ועבר, זה ישיבה של שם. אלא שאתה מלביש את זה בחוץ. זהו. אין משהו אחר. זה אותה תורה. האם היא בפנים, או אם היא בחוץ? האם זה שם שמיים, או היא לא לשם שמיים? אם הוא לא לשם שמיים, אז כל התורה הזאת זה סמוות. זה בדיוק הקתדרה, זה בדיוק הממשלה, הממדינה, אני צודק, וזה בעצם כל רומי, מה עשה קיסר? קיסר הוא בעצם עשה ישיבה. כשאומרים ישיבה, זה לא ישיבה תלמודית, כן? ישיבת הממשלה. עכשיו, מי נגד מי עכשיו? או מי בעד מי? אבל כל המושג הזה, בעצם זה המטיפתא. אבל מטיפתא דלקיהיה, או מטיפתא דגן עדן, אבל יש מטיפתא אחרת. זה המטיפתא של יוון. זה חכמי התונה. בכל העולם כולו, הרי היו שני סוגים של חכמים. אלו שקיבלו מאדם אחד, זה הסינים, החכמי קדם, הודו וכו', ויש יוון. יוון זה היחידים שיכולים להתמודד עם ישראל. לכן אלכסנדר מוקדון הוא תלמידו של אריסטוד, אז הוא בא אצל חכמי ישראל ללמוד, לברר כמה דברים. כתוב בגמרא תמיד, 10 שאלות שאל אלכסנדר מוקדון לחכמי הדרום, לחכמי הנגב. מה יש לו לעשות שם? לא, זה תורה אחת. אלא שהוא מבין, אלכסנדר מוקדון קצת יותר פיקח מהחברים שלו, שמה, פה זה השורש פה. פה נמצא השורש של החוכמה. יוון, אנחנו רק קיבלנו מהם והוצאנו אותה מעולה שם. בגלל שהיה בעולה שם, ויצא לתרבות רעה. זהו. זה רק יצא לתרבות רעה. כלומר, הוא לקח את הקדושה והוציא אותה. אבל גם אצלנו יש דבר כזה. גם אצלנו יש כאלה שלא מכוונים לשם שמיים. והם בעלי המחלוקת, ומחזיקים במחלוקת. על כל פנים, כאן אנחנו במדרגה אחרת, שהמטרה היא להוריד את הסתרה המבלבלת. למי שייכת החרב בעולם? זה לא לישראל. ישראל, הם לא מומחים בחרב. זה עשיו. צריך לקחת לו את החרב הזאת, ולהפוך אותה לחרב לשם. החרב היא צריכה להפוך של השם יתברך, חרב לגדעון. שהיוד, כמו שנלמד, הייחוד של החרב, זה הקוט שלה, השפיץ שלה זה היוד, והשתי להבות שלה, הם טריעין, והחרב עצמה זה הוו. יוד, כ, וו, כ. כמו זה שם הוויה, זה חרב לשם, נראה את זה. הנה הם מפרש, והולך. אני צריך לכלול אותם מיד בשם הוויה. והיינו יוד רשת, אחר בה, וו, גופה, אחר בה, ה, טרין הפיפיות של החרב. בזוהר. ואז צריך להקות בה את הנחש. לעשות אותו פיסקי, פיסקי. לחתוך אותו חתיכות, גזרים. והוא סוד גדול. כי חרב עולה גזר. נגזור. המטרה שלה
זה לא מכה, זה לא הרומח. רומח זה מכה. חרב זה חתיכות. לעשות חתיכות. זה הכנעה. מכה, טוב, יכול לקום אחר כך. זה, המטרה היא אחרת. זה דווקא חסדים, זה דווקא טוב הוא עושה ברומח. אבל כאן צריך פיזור. מה הכוונה? זה סודות גדולים כאן במלחמה. דקי חרב או לגזר מלשון לגזר, לגוזר, ימסו לגזרים. וסוד זה, כי מדרגות שעשית לאחלה מתחברים ביחד. הגם התפרדו כפועליה ואין להם חיבור ביניהם הרבה. אבל אנחנו צריכים לפרק את אותם לחתיכות. מתי עושים כדרוגים? כשמתחברים. למה? הרי לא יכולים לעשות כדרוג בלי חיבור, שלא יסייעו אחד לשני. זה האום. כן? מתחברים ביחד. ואז עושים כדרוג למקום שהם מגיעים שם. ואז השיקוע הגבורה של קדושה תפרידם, בבסוד התפרדו כל פועלי אבן. כלומר, אנחנו צריכים פלפול עם אומות העולם. אנחנו צריכים את המפגש הזה. והוא בסוד פיסקין, פיסקין. לגזור. ואז אנחנו יכולים עוד לסתום. כלומר, אם הגיעו לסתום, זה סימן שהתחברו. וגם הפעם שזה לא חיבור אמיתי. תראו, גם נאסר שעשה מלחמה, הוא אמר, הוא בנה מושג שנקרא שלא קיים, האומה הערבית, כן? אבל בהתחלה, שאם לא נתאסף כולנו מהצפון, מהדרום, נגד ישראל, אז לא נצליח כנגדם. מה צריך לעשות? פיסקים, פיסקים. לחתוך את הקשר ביניהם. לא לתת להם את הרצף, לא לתת להם את ה... לחתוך את החיבור. והכבור עושה את זה, ודאי. תראו לעצמכם שהשיעים היו כמו אסונים. ואתם רואים שבעצם שברוך השם שיש הקצוות האלה שהם מתבססים על אותו ספר, כן? אבל בכל זאת הם חושבים ככה ואילו חושבים ככה. אותו דבר גם כן בפרוטסטנטים ובנוצרים ובקתולים. ואם לא היה את זה, היה סכנה גדולה לעולם. כלומר, הגזרין האלה הם טובים להכנעה. זה מה שמאפשר את ההכנעה. אצלנו המחלוקת היא צריכה לאפשר את החיבור. זה ההפך. אצלם המחלוקות, דהיינו החילוקים והגזרין, הם מאפשרים את ההכנעה. לא יודע אם הסברתי טוב את ההבדל שיש בין הממשלה, בין המטיפתא שלהם, של הקליפה, לבין המטיפתא של לשם שמיים. שהמטיפתא לשם שמיים זה אדרבה, זה מקימים אחדות, מקימים את הכוח, נותנים כוח לשכינה. זה לשם שמיים, זה החיבור של ההפכים. אבל מה שהם כן, אצלם לא. הדמוקרציה היא בעצם הכוח של העם, כן, אבל מבחינת שכל אחד יש, הוא צריך להיות בפני עצמו. טוב מאוד. אנחנו גם כן 12 שבטים, כל אחד בפני עצמו. אבל יש ירושלים שם ישבו כיסאות משפט, כיסאות לבית דוד. כולם תחת דוד. לבית דוד, צריך בית אחד. והבית הוא צריך להיות באחדות ובאהבה גבוהה. מה שאין כן שם, אצלם הכיסאות, זה כמו שכל אחד מחפש את הכיסא שלו, את המפלגה שלו, ואז זה טוב. זה טוב. שיש כמה... מתי יש הטוטליטריזם, הכוונה, הסכנה הגדולה? זה רק שכולם מסכימים עם אחד, עם טיפש אחד. ואז הדיקטטור, אז הוא אוכל את הכל, ואז כולם תחתיו, ועשה מה שהוא רוצה. אבל בזה שיש מפלגות, זה טוב מאוד. אצל הגויים זה טוב מאוד. בגלל שלא מתאחדים, אז אין כתרוג. ובשעה שהתאחד, ישמעאל ועשיו, אז זה הכתרוג הכי גדול. כן, משה. אפשר להגיד שבעצם הרי זה כנגד ערב רע, ערב רע הוא כנגד יעקב, וגם המלאק. זה בערב רע, התפקיד שלו זה לטשטש את ה...
הערב רב, ובעיקר המלאק מטשטש את ההפכים. הוא עוסק בטשטוש של השמאל ושל השמאל ושל הימין, ופוסל אותם. אז צריך לחשוף את השקר שלהם ולהגיד שיש, שבאמת מפרידים. רק צריך להבין. המלחמה, המלחמה היא, למה המלאק עומד מולנו כזכר מול זכר? כי המלאק גם עומד כאילו בסוד החיבור. אבל הוא מפריד. כן, המלאק זה הפלפוליסט הכי גדול. זה המפלפל הכי גדול. הוא המסנבר, זה הוא הכי גדול. אבל אם תצליח עם המלאק, האמת, אני לא רוצה לדבר על זה בגלל ש... צריך ללמוד, כי נדע השם צבאות, להבין שאם לעמלק יש תיקון או אין תיקון. בעצם, אנחנו מדברים, יש כאן תיקון של עמלק. הרמח"ל, הוא בסוף, הוא מדבר על הכנעה, יש עניין של הכנעה. אבל צריך לעקור משהו אצל עמלק, נקודה אחת. אבל בעצם, העשיו הוא שמעורר אותי, הוא שמביא, מביא אותי לארץ ישראל, הוא שמביא אותי למלכות. קשה להתרחב בנקודה הזאת, אבל בספר, אם יש השם שיצא, תיקון העולם, בחלק החמישי אני מדבר על ישראל ומות העולם, ובסוף, כשנלמד טוב טוב את התורת הרמח"ל, בעניין של אומות העולם, אתה תראה שעל ידם אתה נעשה עם. כלומר, שעם ישראל הוא... זה משפחה, זה יעקב איש וביתו. אבל העיבור זה במצרים, הנה עם. כלומר, פרעה הוא מדגיש את הבעיה, אנחנו לא עם. מי מה שאנו עם? אנחנו משפוחה. לא, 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 זה הופך להיות עם עוד מעט. ואז יילחם בנו. אבל באמת כל המושג הזה של עם, עם זה, הייתי אומר, כמעט, כמו הנציונליזם, כן? הלאומיות זה מושג שהוא גוי, הוא לא מושג יהודי. נכון, אבל צריך לקחת אותו ולהפוך אותו לדבר של קדושה. למה נכון שלא שייך לנו, אני אלך עוד יותר מזה, שגם הדרך הפלפול היא לא שלנו. אנחנו בעלי אמונה, מקבלים. כלומר, זה מה שאומר ישמעאל, גם כן נגדנו. שאתם הרי אתם מסרסים את כל התורה. שהרי אתם מעוותים את התורה על ידי תורה שבעל פה. לא, ישראל הוא בעצם, הוא מחבר, הוא התפארת, הוא לוקח, הוא צריך לעשות חיבור הזה של התורה שבכתב ותורה שבעל פה. דנו את האמונה ואת הפירוקה. מה זה הפירוקה? צריך לפרק, צריך להקשות. ולכן משה רבנו הוא לא צודק מבחינה מסוימת. שמעון המורים זה לא נכון. צריך לדבר. ואז הדיבור של... במילים אחרות, אם לא תתקן את השכל של המין האנושי, יבוא כנגדך. בשלב מסוים, אתה לא יכול לחיות עם המן. אתה צריך לחיות בארץ. ובארץ צריך לפרק. מה עושה הארץ? היא מפרקת את הזרע. את אותו הזרע, גד הזה, מפרקת אותו לכל הבחינות. ויש חורף, ויש קיץ, וזה. ואז יש שינויים, ויש... זה כל סוד הלבנה. זה התורה שבעל פה, זה הלבנה, זה לא התורה שבכתב. אבל הלבנה היא שמגלה את השמש בסוף. ולכן אלו שרצו כמו הקראים, רצו רק את תורה שבכתב, ורצו נגד הפרושים, בסוף לא היה להם כלום. גם תורה שבכתב אין להם. אז, אבל עוד פעם, הערב רב הוא סיוע גדול לנו. שלא לזלזל בזה. וגם עשיו, התאום הזה הוא גם כן סיוע בשבילי. אלא הבעיה זה מלכי אדום כשרוצים למלוך. אני שליט. אתה שולט, זהו גמרנו. אז הקדושה תימחק בעולם. איך אפשר הרי עשיו הוא יותר גדול מיעקב. הוא יותר גדול, כמו שלבן יותר גדול. לבן הוא שם את יעקב בכיס, אבל אחרי שלבן למד את סוד המלחמה, יעקב סליחה למד את המלחמה, אז הוא גם כן, הוא גנב את הלב של לבן, גנבתם את אלוהי.
כלומר, לקחתם את, את הדרך שלי עכשיו. אני לא יכול, לא יכול איתכם עכשיו, זהו, גמרנו. כן, צריך לגנוב. צריך לגנוב. אבל זה גזל דעת. בסדר, זה מה שעשתה רבקה. זה גזל דעת. אבל זה נחש. זה נחש, נכון. צריך... אז לקחת את הנחש. רק מה צריך לעשות? לחתוך אותו חתיכות. לא להשאיר אותו באחדות. אם תשאיר אותו באחדות, אז הוא יאכל אותך. אז מה צריך לעשות? פסקין, פסקין. זאת אומרת, צריך לעשות פרקים, צריך לעשות, לפרק. טוב, אי אפשר להגיד את הכל, אבל לאט לאט אנחנו צריך ללמוד אולי 10 פעמים את הדיה במאום, אולי, כן? ושנעמוד על הדרך המלחמה. אבל החרב זה באמת המלחמה. עד עכשיו לא דיברנו על ה... יש חרב וקשת, זה שני הדברים באמת שהם סודים לך, אבל תפרק. זאת אומרת, בוא נחתוך כאן. אז ניקח את החלק הזה. תראה איפה יש אצלו ההבדלה. בגלל שהתפרדו כל פה על אבן, אין אחדות שם. וסוד זה כי מדרגות של שר מתחברים ביחד ואז עושים קטרוג למקום שהם מגיעים. כלומר, במילים אחרות, שכל הקטרוג בא מן החיבור. ואז זה שכל הגבורה של קדושה תפרידם, צריך להפריד ביניהם. להפריד. בסוד התפרדו כל פעם, הנה, אז אין המכונים עוד לסתום, ותדע שעשה מתחזקת, התאחז, בבק. איפה? שם יש הפירודה. בבק. ובסוד החרב הזה, בק, וב, כן? זה שישה, כל השעס הוא רק בשביל לפרק את כל הדעות הכוזבות. כדי לדעת ללמוד, דע לענות לפיקורוס. אבל אל תשאר כל הזמן רק בזה. כלומר, זה לפרק. לחתוך, כמו שאומרים, את השיער, זה פתגם ביוונית, כן? בכמה חלקים, כן? איך כתוב שם? און קאטר. לחתוך את השיער בארבע. יש מה לא קטע, אם זה בארבע עשרה או ארבע, אצלם. אבל לחתוך אותו בארבע, זה גם, אצלם היה עניין, זה מושג של היוונים, שאותו שיער, אם אתה רוצה להבין אותו, צריך לחלק אותו. בסוף הגיעו בהיגיון, שיש מה שנקרא, זה, טוב, זה יותר מאוחר, כן? יש התזה ויש האנטיתזה ויש הסנטזה. זאת אומרת, יש ההצגה ויש ההפך של של הנושא, ואחר כך יש החיבור הנושא, או התמצית של הנושא, המסקנה. זה דרך היגיון, לא שלנו. אז בואו נעשה את זה גם איתם. ואז זה רב... לא היו הרבה אנשים כאלה. חז"ל חיפשו, יש לנו מי נשלח. מצאו רבי שמעון. אבל גם היה רבי יהושע. רבי יהושע, הוא היה מומחה, למה הוא למד את הדרך שלהם. לא רק אסטרונומיה, כן? ידעת. אז מי נשלח, מי נשלח לשם? למה שם, אם אתה נכנס ואתה לא עונה, אז חותכים לך את הראש מהגוף. זהו. אז מי נשלח, מי מוכן למות? לא, אז יהושע, רבי יהושע, אין לו בעיה. הוא יכול לענות לכולם. ואז באים ושואלים אותו על הביצים, על החלב, שם במסכת בכורות, על ה... איך להשיג את השורש. זאת אומרת שהדרך של הלימוד הוא הוויכוח שם בשבט פיו היא המדרשה. זו התורה של החוכמה הסתימה, כשתתגלה החוכמה הזאת של הזוהר, אז אנחנו נדע לחתוך את הכל. נדע איך לענות על הכל. וזה לא החוכמה של זה. והחוכמה של זה אתה נמצא בקצוות. ואתה מתקן, רק מתקן את ה... כלומר, כאילו יש פצע וצריך לתקן אותו, פצע מתקן אותו, ואין האור ניקה אליהם תוך החושך. ואתה צריך את החושך, את ההפך כדי ל... אבל עד מתי? זה מה שעשה רשב"י. טוב, אנחנו עוד בדרך, נסיים את, רק את החרב, ואז...
והיינו כחותכים אותה על כמדרגה לפני עצמה, ואז כמדרגה שנשארת כפויה תחת המדרגה שנגנדה בקדושה. ולכן צריך לכוון בחרב זה לניע או לכל אבק, כמו הלולב. דרך אגב, גם בלולב חזל אומרים לדחות את התללים רעים, לנענועים מדך הרשם, אז מה הקשר? זה החרב, זה בדיוק החרב, לנענע, וזה קריאת שמע גם כן, שיש שישה מילים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, בספר הקנה של רבי נחוניה, צריך לנענע את הראש לשישה קצוות. גם את הראש צריך לנענע, בשמע ישראל, השם השם אחד. נראה את הקשר עם שמע ישראל. וזה גם כן, הפשישים פולסין דנורה, שש, שישים פולסין דנורה, כלומר כל המלחמה היא, כמו נגד האויב של הקדושה, זה לא, זה כבר לא אויב שלי, זה אויב של הקדושה, שמונע את הקדושה להתפשט. אסור לי לסנוע אפילו גוי, רק אם אני רואה שבעצם הוא, אם אני בסכנה, אז צריך לעשות לו מלחמה, בלי לסנוע. אבל מלחמת המלאק, הוא לא רוצה הקדוש ברוך הוא, זה משהו אחר. הוא לא רוצה את הקדושה פה. וצריך, תשמעו טוב, ואז כל מדרגה נשארת כפויית את המדרגה, ולכן צריך לכוון בחרב לניעו לכל אבק, קצוות, צריך למה לזה חרב דם. דם זה ממדלת, כן, זה גם שם מל ארץ דם. אל תחשבו שזה דם. דם זה שם קדוש, נראה מיד. והוא כי כל מה שבקדושה, כמו שבקדושה צריך להיות נכלל ברזה דה אדם. ואדם זה א' דם. לכן צריך לעשות האלף, שבתוך שם מה, למה שם מה זה י' כ' ו' כ', אתה כותב ה' עם א', ה' א', י' ו' ד', ה' א', ו' א'. והאלף שבמה כן, ויש י' כ' ו' כ', הוא י' ו' י', האלף היא י' ו' י', וזה יהיה חרב. ותתמלא דם, כלומר, השלושים וש... לא, כבב, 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 כבב... את א' מתווים בצורה שווה ושניות. כן, כן, שווה ושניות, זה מובן, לא, אני רוצה לה, איך מגיעים לדם, לארבעים וארבעה. מורידים את א' ממך. תודה. אבל אם חוץ, הוא הסביר שני דברים. א', אדם, שהוא הרי... אדם זה שם מה? אדם בגימת, אדם זה שם מה? ועכשיו צריך לחלק. א' מצד אחד, שהוא בסוד שם הוויה, וא' ודם שנשאר. ותתמלא דם ממה שנשאר משם מה. כן. הכוונה, שם מה בלי א'. זהו, זה משהו, לא משהו אחר, כן. שם מה, תוריד לו א', ואז יישאר דם. ואז החרב מתמלאת משמה בלי א', ואז הכל עין, 70. מה זה 70? זה הניקוד של אלוקים, שהוא הדין. הניקוד של אלוקים זה חטף סגול, יש 5 פעמים י', ויש חולם וחיריק, זה 7 יהודים, שהם 70. ואז צריך למלא את החרב בסוד 60 פולסין דנורה. ובכוחם תסובב לבק ותפריד הסתרח לה משם ותעשה אותם חתיכות חתיכות בסוד פיזול הרשעים. מה שאמרו בגמרא, בסנהדרין, טוב, זה פיזור, זה הפיזור שאמרנו, ולא בסוד חיבור, ואז האור יוכל להאיר. סיימנו, והנה העץ צריך להשתמש ממנה. כמה מה, זה לא כל הזמן, לפעמים הרומח ולפעמים החרב. והנה העץ צריך להשתמש ממנה, והוא בשעה שמתקשה איזה דבר בעניין עצמו שהשגת, שהשגת, סליחה, שהשגת כבר. כלומר, אתה יודע את זה כבר. ועכשיו אתה מתקשה באותו הדבר שכבר נודע והתגלה, ואתה לא יודע ליישב את זה. אז החרב הוא, זה להכניע, זה כדי ליישב. והוא סוד החרב החותך. רק מקרוב, להבדיל מן הקשת שהוא זורק רחוק. כלומר, הסקת, אז זה קרוב.
השגת, זה קרוב אליך הדבר, הוא קרוב, השגת אותו. לכן, דבר שאתה כבר מכיר אותו, אלא שאתה לא מיושב. אז יש להשתמש בחרב. לכן הוא חותר רק מקרוב. ואם המלחמה בין רבים תהיה, הנה צריך להתעורר אל בהלכה בחרב, לחתוך הנחש שגורם הסיתום בהלכה טוב. מתי מישהו? זה מלחמת רבים. והכל אמר רבי הבא, להו ינוקה, השננה דחרבה לגבך. כששאל אותו בעניין עצמו, שהם מוקים בעניין הטבן והמוץ, ושאלו איך יהיה בארץ ישראל. כלומר, שאמר לו שהוא בא לינוקה, הוא היה בעל הלכה. הוא בעצם הוא זה שמגלה. אבל בא רבי הבא, ואומר לאותו ינוקה להשתמש בחרב, כדי שישיג עצמו את השום שהיה מוקים, שהיה מעמיד בעניין הטבן, דנו בסוגיה של הטבן והמוץ, ושאלו איך יהיה בארץ ישראל, ואם ביד בהלכה, כלומר הוא יהיה כוח, ישיב כאשר ישיב הינוקה, התקפנה במגן וצינה. והינוקה הוא עשה את העבודה בעצמו, ולא יהיה זקוק כביכול לאחר, כשיש לו את הכוח לעשות את זה, התקפנה במגן וצינה. ואז יקבל הקעת החרב במגן, כמו שבאנו לך מעלה כבר, והתלטו אורות אלה ואלה, מסתכלים במנוחה ושלום. טוב, כמובן, רוב הדברים הם ברמז, בזוהר, אבל כאן הרמח"ל הוא כתב ייחוד. כלומר, כל זה המטרה להביא אותנו לייחוד, הכוונה לשמות, זה אחר זה, שלב כמו כל ייחוד, דרך פסוק אחד, או שני פסוקים, וצריכים כל הדברים להגיע אל מטרה אחת. דהיינו, להעמיד את הגילוי, את ההשגה, דהיינו לגילוי השכינה בנשמה של האדם. שהנשמה של האדם משיגה את השכינה, דהיינו משיגה את האמת. וזה מה שהתחיל. זה מה שהתחלנו היום בעמוד סמך וב. מה אמרנו? מה אמרנו רבותיי? שאם אדם רוצה להשיג דבר אמת, מי שירצה להשיג דבר אמת, צריך שילחם עם הסתרה אחרה. לא פחות ולא יותר. כלומר, כשכל המטרה היא, הדבר שהוא נמצא, וזה האמת, וצריך עכשיו להשיג אותו ולהביא אותו אל הנשמה. וזה רק באוויר גן עדן יש אפשרות כזו. במטיבתא אחרת, לא מסיימים את המלחמה. אבל בגן עדן, היות שבעצם שם יש להם את הסייעתא דשמיא, יש להם מטיבתא דרקיעא, מטיבתא דעליונא, ואז ממילא יש ההשגה של הדברים, היות שאין בעצם דבר, אבל גם בגן עדן יש המלחמה. גן עדן התחתון, יש המלחמה הזאת. והיא הבירורים, כן? או הגילויים, יותר נכון, שגילה רשב"י. שבאמת זה אי אפשר להגיע לדברים האלה למטה. למטה אי אפשר להגיע לדברים האלה, להבנה הזאת. ולכן רק בגן עדן עם הכלים האלה, לכן רבי שמעון בר יוחאי, כשמזמין אותם להשיג ולגלות ולומר כל אחד מה שנשמה שלו משיגה, אז משתלמת עכשיו ההידרה, הקבוצה והלימוד, הוא עכשיו מגיעים לידיעה כללית. רבי שמעון יכול להגיד, בחרית ימיו, אמר, בהידרה הראשונה כל אחד ואחד מכם דיבר. כאן עכשיו אני לבד מדבר. כלומר, זה יהיה בסוף שרבי שמעון רצה לגלות את הגילוי שאף אחד לא גילה בהידרה הרבה. אז הוא רצה לגמור את הגילוי של הסוד. מה שאין כן, רבי שמעון הוא לא יכול לגלות לבד. היות, אפילו ששורש נשמתו הוא יסוד, וכולם אחזו בחיים שלו, ומתחברים לבחינת היסוד שכולל אותם, בכל זאת. כל אחד צריך לגלות את הפן שהנשמה שלו מגלה.
וכל אחד צריך להגיד את זה, אתה קום רבי אלעזר, קום רבי יהודה, קום רבי יחזקאל, שתגיד עכשיו. כלומר, הרשב"י יכול להגיד את הכל, לא. הוא יגיד את זה בכללות שאף אחד לא יבין. הוא כאן, הוא מסלק איזה סיתום כדי שאחד מאיתנו יבין. וזה סלק סיתום כדי שאחד אחר יבין, בזמן מסוים יבין. ורשב"י הוא גם לבד, הוא לא יכול. אתם מבינים? שכולם צריכים, כל הצדיקים האלה, כל התנאים האלה, צריכים כדי לגלות את כל הפנים של הדמות. לכן כולם צריכים לדעת את המלחמה הזאת. כל אחד ואחד, כל אחד ואחד צריך לדעת את המלחמה הזאת, אם הוא רוצה להשיג דבר אמת. ברוך הוא לעולם, אמן ואמן.